ניסנה. אמא. הרובע של השירים. כאן הבתים, כולם פה השירים. זה בסופיה. נמצאת, קרמיטוש. תראי. תוקה פונינה, נורו סופיה. ממש יפה. תסתכלי, תסתכלי איזה יפה. תראי את המקום. אנחנו ברובע של סופיה. רובע של השירים. קרזו זה ביסטריץ, אתה עושה. ביסטריץ. ביסטריצה. ביסטריצה, הרובע ביסטריצה. זה הרוב, קוראים לו בריסטיצרה. הרובע של השירים, כמו סביון. סביון של היום. בכל מקום יש שכונות. בכל מקום יש שכונות, אבל אין להשוות לסביון, שזה מיליארדרים. פולינה ויטוש, סופיה פולינה. מיליארדרים. אין מה לעשות. אבל פלנינה, ביטושה. אבל שכונות יפות, כולם. ביטושה. ממש יפה, המקום יפה. מקום מהמם. רב גוני, המון צבעים. יש גם בתים שתי קומות. יש גם קזינו פה. זה לנוש תוקה רבותיר. בקזינו בלילה הוא היה עומד פה. פה קזינו יש. הרבה ישראלים באים לבקר פה. בקזינו. מחלה של הישראלים לשרוף את הכסף השחור.